שלום ותודה שהצטרפתם למרטוקאט. בשוק תעשיית הבשר ותעשיית המזון, שווארמות, פלאפלים וכל הדוכנים שמכינים מזון, במיוחד בשר, יש הבנה מאוד מועטה בנושא השחזת סכינים. ולכן אנחנו רואים כל פעם בעלי עסק שהסכינים שלהם לא חדות. סכין חדה היא סכין יעילה. המקל הזה זה מקל יעלום תעשייתי, והסכין הזו היא סכין לחיתוך גושי שווארמות וגושים מאוד גדולים. אני אראה לכם מוצר בסיסי שחייב להיות, זה בלתי ניתן לערעור, חייב להיות בכל העסק, ואני מדבר על זה. כל עסק מקצועי שמכבד את עצמו חייב משחז יעלום תעשייתי. זו סכין מאוד ארוכה במשוער עליו חצי מטר. באופן עקרוני, זו פעולת התחזוקה שאתם צריכים לעשות מספר פעמים ביום. זה לא מקל שתול חלק, זה מקל משחז. פנו אלינו 0523-944-942 בוואטסאפ, ואנחנו נוכל לפתור לכם הרבה הרבה בעיות של תחזוקת סכינים. תודה ולהתראות.